שלום לכולם, אני רוצה להמליץ בחום רב על אדם אסרף מחברת ספקטרום ומערכת החימום התת-רצפתית שהוא מספק ומבצע. אנחנו ביצענו את המערכת בעזרת אדם בבית שלנו לפני כשנה, ואנחנו מאוד מאוד מרוצים גם מתפקוד המערכת עצמה וגם מהשירות שקיבלנו מאדם לאורך כל הדרך, משלב התכנון, הצעת המחיר וליווי אנשי המקצוע המקבילים לביצוע של המערכת. והמערכת עצמה שמספקת חימום נעים לבית, לא חימום מעיק וחונק כמו של המיזוג אוויר, ומאפשרת בעצם ליהנות מחימום רציף ואחיד לאורך כל עונת החורף. אז תודה אדם וחברת ספקטרום על באמת שירות מעל ומעבר.